מה, רגע, אז רגע, מה נסגר שם, כאילו? בסך הכל, אני מרקו לנחמדה והנהדרה. מה עשו על את העליום הזה? למה נתפלו עליי ככה? שמו אותי שבועים בלרקב בתוך הכלא. מה? לא מגיע לי בגלל שאני תימניה? זה כל האנטי שקנטוזים האלה שם בממשלה. אבל את עשית משהו לא חוקי. לא, עשיתי כלום, סליחה. סליחה. תשמור את הפה שלך.